כמה צריך הכרת הטוב להורים שנותנים, שדואגים. זה לא מובן מאליו היום בחיים, תדעו לכם את זה. כי היום זה לא מובן מאליו, היום הילדים לא יודעים מה זה אוכל חם של אמא. היום הילדים לא יודעים מה זה אוכל חם מאמא. היום הילדים באים הביתה, הסלון במטבח, המטבח בפינת אוכל, הפינת אוכל בחדר שינה וחדר שינה במקלחת. היום הילד יוצא החוצה מהבית מוזנח, ציפורניים שחורות, לא מקולח, לא מסודר. יש לך אמא שמבשלת, תגיד תודה. יש לך אמא שאומרת לך, בוא כפרה, הכנתי לך היום, תבשיל. תגיד, זה לא מובן מאליו, תגיד תודה. אתם יודעים מה זה, אמא כזו, זה לא מובן מאליו. גדלתם אולי שזה מובן מאליו, קצרין. אולי גדלתם, טוב, זה אמא, ככה אמא צריכה להיות. לא, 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 אמא ככה לא צריכה, אמא צריכה להיות, אבל זה לא מובן שהיא כזאת. טבע האדם להעריך רק שהוא מאבד. יש לכם הורים טובים, אל תאבדו את זה. יש לכם הורים טובים, תאריכו את זה. היום שלא נדע, שלא נדע, שלא נדע. האימהות של היום יוצאות למועדונים. האימהות של היום מתמסטלות, שוטות, סמים, כדורים. אין לך אימא כזאת, ברוך השם. תגיד תודה רבה שאימא שלי לא מבוישת, לא הולכת בעירום בים, שאימא שלי לא שותה, לא מתמסטלת, דואגת לי, אוהבת אותי. שאם יש עכשיו איזה משהו חדש שהיא קונה, היא קונה לי. שאם יש מישהו שאכפת לה, זה אכפת לה ממני. תגיד תודה רבה, אני אומר לכם. מישהו בא אומר לי, אבא שלי כל פעם שזה טעות הוא כועס עליי. תגיד תודה רבה. אבא שכועס עליך שאתה טועה, זה אבא טוב. כן, אבל הוא כל דבר הוא כועס. על מה הוא כועס? לא, אם עשית טעות הוא כועס עליי, זה טוב! ילד פותח דלת באמצע הנסיעה. או יוצא עכשיו, פותח דלת כביש ראשי, בא במסעית. אבא, סגור! אתה לא כועס, אתה תמות. אתה תישאר נכה. אם הוא כועס, זה טוב, כי אתה טועה. מה אתה רוצה להגיד לך? מתוק שלי, פעם הבאה, אל תהיה, לא תהיה פעם הבאה, טמבל. יש לי איזה ילדה, אומרת, אמא, איך הוא צעק עליי? למה הוא צעק אליך? כי דיברתי עם איזה מישהו. מה, אבא שלך רע? לא, הוא לא רע. מה, הוא משוגע? לא, הוא לא משוגע, אז למה הוא כעס? כי דיברתי עם מישהו. כי הוא לא רוצה שתגיד למשהו לא טוב עם המישהו. כי היום כמעט כל מישהו הוא סוטה בראש, הוא משוגע בראש. הוא דואג לך. לזה הוא כועס עליך, תגיד תודה רבה שיש לך אבא כזה. אבא שלך כועס עליך כי הוא אוהב אותך, תגיד תודה רבה שיש לי אבא שכועס עליי שאני טועה. שיש לי אבא שבוכה איתי שאני בוכה. יש לי אבא ששמח שטוב לי. זה לא מובן מאליו. כמה ילדים, מסכנים, בוכים לי, איזה, אין לי אמא, אני לא רואה את אמא. אין לי אמא, אני לא רואה את אמא שלי, מטיילת עם חברות, יוצאת מועדונים, יוצאת פאבים, יוצאת זה, נוסעת עם חברות, יוצאת זה, אני בסדר, פעם בין, אני מבין. יש כאלה פקל, פעם, פעמיים בשבוע. עוזב את הילדים, לא מתייחס לילדים, לא אכפת לה מהילדים, זה אמא? זה אמא? אתה יש לך אמא טובה, מדואגת לך, תגיד תודה רבה, זה לא מובן מאליו. היום יש לו בן אדם, יש לו ילדים, הולך, נוסע, עוזב אותם, זורק אותם. יש אנשים, היום אתה רואה אותו, אב חד-הורי, אם חד-הורית. אמא שלך לא עוזבת אותך, תגיד תודה רבה, היום זה לא מובן מאליו. היום כל אחד דואג לעצמו, עושה מה שבא לו. אבל יש אנשים, אליאב, משקיעים את כל החיים בילדים שלהם. יש לך אבא כזה? יש לך אמא כזאת? כל היום תגיד מזמור לתודה לקדוש ברוך הוא, שזכית שיש לך אבא ואמא. אשתי, ילדים שאני מכיר אותם, אצלנו איפה שאני גר. האמא נפטרה, האבא אחרי חודש, חודשיים, הביא אישה חדשה, נוסע לחול, נוסע מטייל, נוסע לפה, נוסע לשם. הילדים זרוקים אצל דוד, אצל דודה, בעיר הזו, אני מסתכל להם, אני בוחר. אני אומר, מסכנים, זה לא רק יתומים מאמא, זה יתומים מאבא. ויתומים מאבא עדיף מיתומים מאבא כזה. מאמא יותר... תבינו שאין אמא? אתה אומר, אין אמא. אז אתה בוחר, אין אמא, קשה בלי אמא. אבל יותר קשה שיש אמא שהיא לא אמא. זה יתומים. זהו, להביא לעולם ילד זה העיקר? לא, זה לא העיקר. אל תביא. אם אתה מתכוון לא לגדל אותו, לא לתת לו, להיות אחראי, לא לתת לו חום, אהבה, אל תביא אותו. כי אתה מביא אותו לעולם שיש לו אבא, ואין לו אבא. יותר גרוע מאשר היית מת. היית מת, הוא יודע, אין לי אבא. אין לו כאב שיש לי אבא, הוא לא עושה בשביל, אין לו כאב.
אומר, יש לי כיף שאין לי אבא, אבל אם היה לי אבא, היה נותן לי. מאשר שיש לו אבא ויודע שלא נתן לו, זה ילד מסכן. ואתה שיש לך אבא שנותן לך, תגיד תודה, תנשק לאבא את היד. תגיד תודה לאבא, תגיד אבא תודה, אני מודה לך, לא מובן מאליו שיש לי. אני הייתי בשיעור של רולנד שאולות, אני מבין שיש לי אבא כזה כמוך, לא מובן מאליו. אתה יודע מי מלמד את זה? רק הקדוש ברוך הוא. שאבא ואמא זה שווה אלוקים. שאבא ואמא אל תיקח אותם מובן לחיים. כי יש הרבה הורים שהם לא הורים לילדים. הם רק הביאו אותם, הם לא מחנכים אותם. אנחנו שוכחים לפעמים את האנשים הכי חשובים. הם לא סתם אנשים, הם נחשבים שותפים של הקדוש ברוך הוא. שלושה שותפים לאדם, אבא, אמא והקדוש ברוך הוא. ילדים הם חושבים שאבא ואמא זה מובן מאליו. נותן, נותן, צריך לתת. רע, הוא לא נותן, אני פוצל אותו. יהיה פסול שכמוך. אתה לא מתבייש? טוב, אל תהיה כמו אבא שלך, לפחות תגיד תודה רבה. אתה עוד מתלונן? כפוי טובה אתה. איזה גנאי זה לישראל. שקיבלו מתנה הורים, ועוד בדור הזה הורים טובים. ולא מכבדים ומעריכים אותם. איזה גנאי זה. עשיו! עשיו כיבד את אבא שלו. עשיו עשה לאבא שלו כבוד. שאלו את הרב שטיינמן, למה כל הגויים חיים בכזו עשירות? נפט, זה, למה? אמר כי הקדוש ברוך הוא משלם להם שכר של אבא אחד שלהם, עשיו קראו לו. עד היום משלם להם שכר על כיבוד הורים. יש לך אבא ואמא טובים, תגיד תודה רבה. תגיד תודה רבה. תגיד תודה רבה. יש לכם אמא טובה? נשקו לה את הידיים, תקשיבו לי, תקשיבו לי. אתה בא הביתה, יש לך ריח של אוכל, תנשק לאמא שלך את הידיים. הבית שלך נקי, תנשק לאמא שלך את הידיים, תקשיבו לי. הבית שלך מסודר, לא מבולגן, תנשק לאמא שלך את הידיים. הבגדים שלך עם ריח טוב, תנשק לאמא שלך את הידיים. הבגדים שלך מגועצים, תנשק לאמא שלך את הידיים. אמא שלך יש לה כבוד, איפה שהיא הולכת, תנשק לאמא שלך את הרגליים. אשרי מי שמקבל על עצמו, לקבל על עצמו דבר אחד, להיות מודע למעשים שלו מול ההורים שלו. וזה שהוא מודע לזה, והוא יודע שהוא היה חסר בזה, ועכשיו אחרי שהוא הולך להשלים את זה, אשרי אותו אחד, היה שווה להגיע לפה לקצרין היום.